נמצא איתנו כאן הרב שמעון וייצינדלר, משפיע וראש ישיבה, ראש ישיבת חב"ד בראשון לציון, שיגיד כמה מילים סביב הנקודה של הדבר מלכוס שליחות דורנו, במיוחד כאשר נמצאים באירוע של בואכם לשלום. לחיים לחיים, יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יש לאורך כל השיחות של נ"א נ"ב הרב משכנע אותנו ומראה לנו שוב ושוב שמשיח נמצא בעולם וכל העניינים נמשכו ונפעלו כל הזמן משיחה לשיחה ביתר שאת, ביתר עוז, בוירא נ"ב, לא רק המציאות, גם ההתגלות, חיי סורו, וישב, כל הזמן משיחה לשיחה. אבל ב-770 שמה לא צריך הוכחות, שמה הרב שליט"א מלך המשיח לא צריך להסביר לנו שהגאולה נמצאת בפשטות. המקום הגשמי הזה, מקום גשמי בעולם הזה, חצי כדור התחתן, שם בדלת אמס, כמו שחסידים קוראים ל-770, הדלת אמות של הרב שליט"א מלך המשיח, שם גאולה זה בשיא הפשטות, כפשוטו ממש, כמו שאצל רשב"י, הרב מביא כל הזמן מרבי הלל פריצ'ר, שאצל נשמות כמו רשב"י, לא היה חורבן כלל, אז כשנמצאים בדלת אמות, במקום הגשמי הזה של 770, שם בפשטות מרגישים במוחשיות את כל השיחות של נ"א נ"ב, שם זה כפשוטו ממש. וכפי שאפשר להסביר את זה בפשטות, כמו שרב דוד רסקין מספר שפעם הוא שאל את הרבה, אם מישהו רוצה להתפלל קצת יותר ברצינות, בהתבוננות, אז וקשה לו, מה לעשות? בכל זאת יש את הקשיים. אז הרב אמר לו ביידיש שיעמוד בדלת אמס של מישהו שכן מתפלל בהתבוננות. ככה הרב אמר לו. אז הוא הבין מיד איפה זה הכוונה, מי זה הכוונה, יחפש ב-770 איזה עובד, איזה מישהו, בזל הקטן. הוא הבין כפשוטו, זה הרב. לעמוד ליד הרב. אז 770 באים לרב שליט"א מלך המשיח. אצל הרב זה גאולה אמיתית ושלמה כפשוטו ממש, בפועל ממש. ממילא המקום הזה זה לא רק מסוגל, שמה מתחיל הגאולה וכולי וכולי, כמו כתוב בקונוס בייס רבינו. אבל יש כאן נקודה נוספת, וזה למעשה התוכן של מה שהרב תמיד מבקש, את הכינוסים של הבואכם לשלום. העניין הזה שבדלת אמות, אז הרב מביא בקונטרס עניינה של תורת החסידות, שבדלת אמות של האדם מתגלה היחידה שלו. ולמה דווקא בדלת אמות? אז יש שיחה, לא נאריך, רק את הנקודה למעשה בפועל. יש שיחה מאוד נפלאה שהרב מסביר, למה דווקא בדלת אמות אין לו לקדוש ברוך הוא אלא דלת אמות של הלכה? ככה גם מתחיל הקונטרס בייס רבינו שבבובל. מה העניין הזה שאין לו לקדוש ברוך הוא בכל הגלובוס, בכל הסדר השתלשלוס, רק דלת אמויס של הלוכו? אז הרב מביא את הרמב"ם בפירוש המשניות, שהוא אומר שזה כל העולם כולו זה בשביל יהודי אחד, ככה הרמב"ם אומר שמה בהקדמה על המשנה, שכל העולם אין לו לקדוש ברוך הוא בכל העולם כולו, בכל הוא אומר שמה דומם, צומח, חי, מדבר, רק איש אחד, לחיים, שהאיש הזה בשבילו כל העולם כולו, דלת אמות. אז מה זה 4 אמות, המספר 4? אומר הרב ככה, מביא מהגמרא, שלמה 4 אמות של אדם קונות לו, יש את 3 אמות גובה האיש עד ראשו, ואחר כך אם מרים את ידיו מעל ראשו, אז נהיה 4 אמות,
ולכן 4 אמות של אדם קונות לו, ולכן מתגלה שם היחידה, וזה הפירוש 4 אמות של הלכה. אומר הרב ככה, הראש זה שיא השלימוס. אבל מתי מתגלה היחידה? מתי 4 אמות? מתי נהיה שלמות? כשהידיים מתרוממות מעל הראש. כשהעניינים שהיו בראש יורדות למייסה בפועל, הן חודרות לידיים עד שהידיים מתרוממות מעל הראש. זאת אומרת, בנקודתיות, כל הכוח של 770, של הדלת דמס, של לבוא לרבי שליט"א מלך המשיח, להרגיש גאולה אמיתית ושלמה, זה הכל בשביל אחר כך שהידיים, זה שיחה של הרבי, שהידיים יתרוממו מעל הראש, והם אלה שיביאו לעולם שמחוץ לראש, הם יביאו את מה שיש בראש. כל הכוח, כל מה שהרבי זיקה את אלה שהיו בפועל ב-770, לא רק כמו ששימי גולדשטיין אמר שכולם ב-770 כל הזמן. למה הרבי זיקה אותנו? כל מי שהיה שם יודע איזה זכות זאת. חודש שלם, כל אחד כמה שהיה של קדושה, להרגיש אלוקות. כל אחד ברמה שלו, אחד עושה תשובה, אחד מתפלל, כל אחד אומר חיטס רמב"ם, כל אחד, זאת אומרת, כולם נוגעים, כפשוטו ממש אלוקות בגילוי. כל אחד לפום שיעור, מה דמשער בליבי. למה הרבי זיקה אותנו לזה? מה הכרטיס? זה עלה, מה המחיר? כמה צריך לשלם לרבי שליט"א מלך המשיח על זה? מה צריך לתת? אומר הרבי במכתב לרבי שלמה חיים קסלמן, שכל אלה שזכו להיות בתומכי תמימים, להיות אצל הרבי, עכשיו זה על הרבי רש"ב, זה בשביל משהו. בשביל שיצאו עם זה החוצה. בשביל שילכו החוצה ויפרסמו ויגלו, שהידיים יצאו החוצה ויגלו החוצה מה קורה במקום הזה. אנחנו כאן, כולם חיים אצל 770, אבל יש אנשים בחוץ, חוצה, רמות שונות בחוצה, שהעניין הזה עוד לא בוער אצלהם בכל מיני רמות. בלי שאנחנו לוקחים את הסחורה הזאת, the best סחרה, כמו שהרבי אומר, is the best, העניין הכי יקר הזה, שמן, תכלית כל התכלית וכולו וכולו וכולו, ומוצאים את זה החוצה, אז רחמנא ליצלן, לא בשביל זה נתנו לנו את המתנה הנפלאה הזאת. זכינו להיות ב-770, להרגיש אלוקות, כל אחד לפי רמתו, לפי הכנותיו וכולי וכולי, בשביל להוציא את זה החוצה. רק בשביל זה הרבי מזכה. הרבי כותב את זה בכמה וכמה מכתבים, זה מפורש, שכל העניין זה להוציא את זה, להביא את זה הביתה, להביא את זה החוצה, לא רק הביתה, משפחתו, ויש כאלה באו עם המשפחה, להביא את זה לכל מקום שיודו עם הגס, שהדלת דמס, היד שלו מגיעה וצריכה לנגוע, ולכן המעשה הוא העיקר. אנחנו צריכים, כמו שהמנחה אמר, את החייסור נון בייז. כולנו פה, רובנו, זכינו לדבר הזה, לחוש להרגיש גטלכקייט, גאולה אמיתית ושלמה, בפועל ממש ב-770. כל העניין זה להוציא את זה החוצה. לולי זאת, אני קצת מוסרדיק, סיברת פרווסרת, זה כביכול זה יכול להתמסמס. נתנו לך מתנה כדי שתמסור את זה למישהו, אתה שומר את זה אצלך, זה הרבי כותב לרבי שלמה חיים קסלמן במכתב המפורסם, זה הפך העניין. אפילו הרבי כותב לו שם מילים קשות, מילים קשות שזה פועל, אם לא יוצא החוצה. לכן עלינו כל אחד להתבונן, כמו שהרבי פעם אמר בכף מרחשוון תשמ"א, להיסגר בחדר, פמחן זיכין זין צימר, להיסגר בחדר, לצייר את פניו של הרבי, ככה הרבי אומר שמה, ולחשוב איך כל אחד כאן, אשר ישנו כאן, כפשוטו, פה באולם, כל אלה שנמצאים בכנס, שמרגישים פה אצל 770 כפשוטו, מוציא את זה החוצה, לעוד יהודי, לעשור מישראל, שיש מקום בעולם הזה הגשמי שאלוקות שם בשיא הגילוי, שמביא עם כל הדרגות הגבוהות. וכמובן יש מקום כזה ששם, כמו שהשיחה של חייסורו, שיש מלך המשיח. השיחה של חייסורו, שיש משיח כפשוטו ממש בעולם הזה הגשמי, במוקוי מסוים. ועל ידי שאנחנו נפעל את העניין הזה, וכמובן אני שוב חוזר ואומר, יש חומר, לכן למה יש בכנסים האלה של הרב זמרוני את כל הדוכנים? זה לא סתם איזה חפלה, חס וחלילה, זה בשביל שיהיה מעשה בפועל, שכשיוצאים ישר מהכינוס, אז הבן אדם שומע את הדיבורים, הוא מתלהב, אם הוא חוזר הביתה אז
כל מה שיש בחוץ זה בשביל שנקנה חומר, כי פשוטו אני יורד לכסף קטן, כי אנחנו כולנו שילמנו בכרטיס גם בכסף. לצאת, לקנות, כל אחד כמה שלפום, יותר ביודעי הקדושו, יותר ממה שהוא יכול, ולחלק, ולהפיץ, ולשכנע, ולשוחח, ולהפיץ קונטרס בייס רבינו, ולדבר, כמו שיש את ההוראה המפורסמת, בכל מקום לעשות התוועדות, מי שלא עשה, כמו שחסידים כל השנים. אצל הרבי מה? היו חוזרים, ובכל מקום היו חוזרים על המאמר. ככה כל הסיפורי חסידים שהיו חוזרים מהרבי. כל מקום היו עוצרים, כולם היו מתאספים, ככה בספר התולדות שקוראים, רואים? כל מקום היו עוצרים, חוזרים את המיימר, היה כותבים את זה, וכל מקום. אז ככה אנחנו גם היום, וכן גם, איך אלתר רבי אומר, וכן עושים גם כיום. יהי רצון שניקח את העניינים האלה, ברמה הכי בסיסית שלה, בפועל ממש, כמו שהרבי אומר, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא ידיים מעל הראש. להביא את העוצמה הזאת, את הגטלחקייט הזה, את האמונה הזאת, כל העלי דיבורים, כל מה שקשור לסמסמתי, להביא את זה לכל מוקם שיודו עם הגס, וזה גופה. קבול הספני משיח צפקנו, השיחה שלך היסטורית, זה קבול הספני משיח. שכל יהודי מקבל, בפרט מי שהיה בסמסמתי, אז יש לו דבורים היוצאים מן הלב, לשכנע. ולהגיד, אני הייתי שם, אני ראיתי במוחה שיהודים לא יושנים 24 שעות, אני ראיתי במוחה שיהודים מסתפקים באוכל אפילו שהם לא רגילים, והנה כל אחד יכול לרבי צבוי. על ידי זה כבר דלוי כל הנזכה ונזכה, אז הרב בכן נזדכך, נזכה מלשון זיכוך, לזכך את כל אלה שאנחנו באים איתם במגע, כל אלה שיראו את הסטיקרים, כל אלה שייתן להם את החומר חלוקה, כל אלה שנזמין אותם להתוועדות, כל פתק, כל קיר שידביקו עליו פתק, כל העולם כולו יזדכך, תכף ומיד ממש יחדו אסנס בשמן שמפעפע בכל דובו, וכל העולם יש שמנוני וגט לך רוזיה דרוזין בהתגלות של הרבי שלית המלך המשיח, תכף ומיד ממש, יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח לא ילום בוי.